בוא אח שלי, בוא תראה איך מכינים את המפורק שלנו. קודם כל, מה אתה עושה? אתה שם אותו על הפלנצ'ה ככה ביפה שלו. יפה מאוד. שמנו קצת בצל. יפה מאוד. תופס את האלה. עכשיו אנחנו שמים לו קצת סנוברים יפים כאלה מלמעלה. נשים לו קצת פטרוזיליה יפה. אי אפשר בלי הפטרוזיליה שלנו. לעשות בבשר המפורק זה לדעת איך לערבב אותו. שהצנובר יתערבב עם הפטרוזיליה, שהכל יושב כמו שצריך. אז יוצא לך מנה מושלמת. עכשיו הקבב המפורק שלנו מוכן. חבר פה הביא לנו קצת אורז, אנחנו נשים את הקבב המפורק מלמעלה, יפה ככה. עכשיו אנחנו נשים פה כמה דברים מלמעלה. ניקח לנו קצת סלט עגבניות, חריף כזה יפה, נשים מלמעלה. מה עוד יש לנו פה? קצת בצל. אי אפשר בלי הבצל. קצת פטרוזיליה. ונסיים עם